האופן שבו שאנחנו את בעלי החיים, הרבה מאיתנו יכולים להזדהות. לפני כמה חודשים, כולנו הזדהתנו לראות אדם שקשר את הכלבה של השכן שלו לאוטו, ונהג, תוך כדי שהוא גורר אותה על הכביש, לבצע אותה אנושות. כל אדם עם לב מבין שזה נורא. כשאנחנו חושבים על התעללות בבעלי חיים, אנחנו חושבים על כלב, שהמשפחה שלו אמצא אותו בתור גור, ונמצא אותו ברגעים שבהם הוא גדל לתפס מקום. החתולה, שהילדים זורקים אותה למדורות בשביל קוקים, והגורים שלה יצבעו מרעב, נתתי להרעיה מאף אותם, שפגו אותו בשביל כסף, הדולפינה, שנחתכת ונפצעת רשת הדיג, שתעשיית המזון פורקת בלב הים. אכן, בהרבה מקרים אנחנו חייבים לשאול, מה לגבי בעלי החיים? הם לא יותר חשובים מפיתור? מכסף? לא תובנו להגן על החלש? הרי לכולנו ברור שאסור להתעלל בבעלי חיים. הם חלק מהעולם שלנו. ויש לנו חמלה לבעלי חיים, לכל בעלי החיים. חשוב שנשאל גם. ומה לגבי האבן? שמאכילים אותו בכוח עם פילי מתכת, עד שהוא נהיה חולה. הוא לא יותר חשוב מהאחרונה שצופת הבס במסעדה? ומה לגבי העגל? שעושה מאימא של שעות פגועות אחרי שהתנולד. רק בשביל שאפשר יהיה לשעות ממנה כמה שיותר חלב. הוא גדל את הכלוב קטן, שאין אפשר אפילו להסתובב או לשבת ברוחות. וכל זה, רק בשביל שהשרירים שלו, בשר שלנו, יהיו כמה שיותר עתיד. ומה לקבל את כוח? שבמקום לגדול עם אמא שלו, גלות בתוך תנור ענק, עם עוד אלפי חרוכים, שגם אין כמוהו, מעולם לא יפגשו את אמא שלהם. הם יגדלו, כמו שבוע צפורת מלמדי ענק, שהרזי המצלות שלהם לא יוכלו לנקום. וכל זה, רק כדי שאפשר יהיה לקרוא כמה שיותר בשרות, כולנו מסכימים שהפרוחים לא רוצים שיחיו להם. בדיוק לא כלבים, בדיוק אמרו. כולנו מבינים שהגלים רוצים לגדול עם אמא שלהם. בדיוק לא מוכנים, בדיוק אמרו. לפני הרופה הבאה, בבקשה, אל תשאלו רק מה לגבי הקלריות, מה לגבי הכסף, אלא גם מה לגבי בעלי החיים. אנחנו התקווה היחידה שלהם. בבקשה, תצטרפו למיליוני ישראלים שהפחיתו בצריכת הבשר, למאות אלפי ישראלים שעברו לתזונה מהצומח. נשמח להפנות אתכם למידה נוספת.